עכשיו אנחנו למחאה הזאת שנראתה ביממה האחרונה תלויה תרתי משמע על מספר גשרים ברחבי הארץ, בובות דמויות גברים תלויים, אליהם הוצמדו שלטים, גם לאב גרוש מגיע לחיות. משרד הבריאות פרסם באחרונה את דוח האובדנות השנתי, ולפיו שיעור ההתאבדות של גברים גרושים גבוה פי 7 ויותר מהשיעור בקרב גברים נשואים. כ-70 גברים גרושים מתאבדים מדי שנה. אנחנו משוחחים עם הפסיכולוג, הדוקטור גבריאל בוקובזה, שלום לך. שלום לך, אמיר. דוקטור בוקובזה, קודם כל על הקמפיין הזה שאנחנו עדים לו, זה קמפיין קשה מאוד, וזה פותח עבורנו צוהר לתופעה שאנחנו לא מרבים לדבר בה. 70-80 מקרי התאבדות של גברים גרושים בשנה, וזה רק הקצה. נכון, לפי נתוני משרד הבריאות שהוצגו השנה בכנסת, בין 70-80 גברים מתאבדים מבין כמה מאות, עושים את זה על רקע של סכסוך גירושים קשה, הרחקה מילדיהם. התוצאה היא נוראית, כן, אובדן חיים, והקמפיין שרואים יותר ממנו לאחרונה, מבטא את הזעקה ואת הכאב של הרבה אבות שנאבקים על הזכויות שלהם בבתי המשפט, לענייני משפחה או בלשכות הרווחה. קמפיין הופך בטן, אבל שאי אפשר להתעלם ממנו. וכשאנחנו אומרים שזה רק הקצה, אותו מספר 70 או 80 מקרים, זה מתייחס רק למי שהם גרושים באופן רשמי, כלומר, לא לגברים שמצויים בתוך התהליך והמצוקה אצלם היא לא פחות גדולה לפעמים. לא נכון, יותר. צריך גם לזכור שלא תמיד קל לדעת מה הרקע של אדם שהתאבד, לפעמים זה רקע נפשי, לפעמים זה באמת הסיטואציה שבה הוא נתון, אבל המספר הזה הוא גדול מאוד, וזה מספר הקצה. כמובן שאם אתה מדבר על סבל כללי של גברים שמורחקים מילדיהם, מה שאנחנו רואים כפשע, אמנם פשע מולבן על ידי מוסדות המדינה הרבה פעמים, ופשע שהשיח הציבורי מתעלם ממנו, אבל הוא פוגע במאות ואולי באלפי גברים. העובדה ש-70 עד 80 מתאבדים, זאת פשוט נקודת הקצה הכואבת והזועקת ביותר. אבל אלפים נפגעים מזה בדרכים שונות ומשונות. דוקטור בוקובזה, מה אפשר לומר על התחושה הזו שמביאה את אותם גברים אל, אל, אל מעשה הקיצון הזה? התחושה שאתה נלחם כנגד כל העולם בסוג של קרב אבוד, שמערכת המשפט נגדך, שהסביבה הקרובה נגדך? תראה, אתה יודע, לפעמים בן אדם מקבל כנס על חנייה, ואין לו כוח ללכת, גם אם הוא צודק, אין לו כוח ללכת להילחם ברשות. קח את זה ותכפיל את זה במיליון. זה בן אדם, אבא, שנלחם, לפעמים זה בהוצאה לפועל, לפעמים זה בבית המשפט, לפעמים זה בלשכת הרווחה, ובכל המקומות האלה, הסטריאוטיפ נגדו, זה שבוודאי הוא זה שפוגע, הוא זה שהוא הורה מזניח, הוא זה שהוא הורה שפחות צריך להתחשב בצרכיו. הדברים האלה גם עורכים המון זמן, צורכים המון המון כסף. כן. לפעמים גם מתווספת אליהם איזו תלונת שווא עסיסית, שגורמת גם לבן אדם להיות מתויג כפושע, או לפחות להיות תחת חקירה. לא הרבה אנשים יכולים לעמוד בתהליך כזה במשך חודשים ושנים, ולצאת מהצד השני שפויים. לא הרבה גברים יודעים שכדאי להיות מלווים בטיפול בזמן תהליך כזה, כי הוא מאוד מאוד מסוכן לנפש. ואת התוצאות אנחנו רואים בשטח, הרבה אבות מרוטים, פגועים נפשית, וחלקם גם לצערנו העמוק, שולחים יד בנפשם. כמה השינויים המדוברים בכל הקשור לחזקת הגיל הרך, שינויי חקיקה אחרים, יכולים בסופו של דבר להביא לאיזושהי הקלה בתחושה הזו של הגברים, ואולי גם למנוע כמה מקרים קיצוניים כאלה? מה אתה חושב? שינוי מבני כזה בחקיקה או בסדר החברתי יכול לעשות המון טוב. כבר בערך עשור מדברים בישראל על שינוי חזקת הגיל הרך, מה שיאפשר לגברים ולאבות בבתי המשפט נקודת מיקוח הרבה יותר חזקה. הם לא יהיו אלה שברירת המחדל היא לקחת מהם את הילד. והדבר הזה לא קורה בגלל כל מיני שדולות והתנגדויות ואופוזיציות בכנסת ובמקומות אחרים. אם דבר כזה יקרה, כמו שראינו חלק מהבשורה שמתרחשת השנה, למשל בית משפט העליון, הייתה סנונית משם, שדיברה על כך שצריך בעת חלוקת המזונות להסתכל על ההכנסה היחסית של הגבר והאישה. כשדברים כאלה קורים, הם גם מביאים שינוי ריאלי להמון המון אנשים, והם גם מביאים גל של אופטימיות להרבה אחרים. אז בוודאי שאלה הדברים שאנחנו חותרים אליהם, ולא ננוח עד שהם באמת יתממשו. אוקיי, דוקטור גבריאל בוקובזה, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. תודה רבה, אמיר.